היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ. בסרטון הזה נלמד טכניקות שונות שיאפשרו לנו להסתיר את כתובת ה-IP ממנה אנחנו מחוברים לאינטרנט. בסרטון הקודם עשינו הקדמה לסדרת השיעורים כיצד להיות אנונימיים באינטרנט, וראינו שהסתרת כתובת ה-IP זוהי רק שכבת הגנה אחת בדרך שלנו להיות אנונימיים. כמו כן פרסתי לפניכם את מסלול הלימוד שלנו בסדרת שיעורים זו, וכרגע אנחנו נמצאים בשלב הראשון בו אנחנו נדרשים להסתיר את כתובת ה-IP שלנו. מדוע בעצם הסתרת כתובת ה-IP שלנו מחזקת את האנונימיות שלנו ברשת? כפי שכבר למדנו בשיעורים קודמים, כתובת ה-IP היא הכתובת האישית שספקית האינטרנט מקצה עבורנו כדי שנוכל לייצר תקשורת ברשת האינטרנט. כאשר אדם פורץ לאתר אינטרנט כלשהו, הווב סרבר של אותו אתר מכיל לוגים. כלומר, יומן רישום של כל מי שפנה אליו, וביומן הזה כתוב בין היתר מה כתובת ה-IP של הגורם ששלח אליו את הבקשות בתהליך הפריצה. כאשר בעל האתר רוצה לחשוף מי עומד מאחורי התקיפה, הוא יכול לפנות לספקית האינטרנט עם צו בית משפט כדי שתספק לו מידע מי הוא אותו לקוח שעומד מאחורי כתובת ה-IP שפרצה אליו, ובכך בקלות הוא יכול לאתר את הפורץ. כעת בואו ונדון כיצד הצד השני שמקבל את בקשות הרשת שלנו, לדוגמה הווב סרבר שמקבל את בקשות ה-HTTP שאנחנו פונים אליו, כיצד הוא יודע מה כתובת ה-IP שלנו. האם יש לנו אפשרות לשלוח לו את הבקשה בלי לכתוב בתוכה את כתובת ה-IP שלנו? תחשבו לדוגמה שאתם שולחים מכתב בדואר. על המעטפה עצמה יש את פרטי המוען או השולח, שזה אנחנו, ויש את הנמען עם המען, שזו הכתובת של מי שאנחנו רוצים לשלוח אליו את המעטפה. כדי שרשות הדואר תדע לשלוח את המכתב ליעדו, מספיק לה לדעת מהי כתובת היעד, ולא צריך לעניין אותה מה כתובת המקור לטובת שליחת המכתב. אז נשאלת השאלה, מדוע שלא נפעל באותה שיטה? הרי אנחנו אלו שמשגרים את הבקשה לווב סרבר. אז מדוע שלא נמחק או נשבש את כתובת ה-IP שלנו שכתובה על המעטפה שאנחנו שולחים? והתשובה מאוד פשוטה. כאשר אנחנו מדברים עם ווב סרבר או כל גורם אחר, התקשורת היא לא חד-כיוונית, אלא דו-כיוונית. כאשר אנחנו פונים בדפדפן לדף אינטרנט מסוים כדי לראות את תוכן הדף, אם הבקשה תגיע לווב סרבר ללא כתובת ה-IP שלנו, כיצד הוא יוכל להחזיר לנו בקשה חוזרת עם התוכן של הדף? כלומר, אנחנו מבינים שאנחנו מחויבים בכל מקרה למסור לצד השני את כתובת ה-IP שלנו. אם כן, כיצד ניתן לבצע תקשורת עם הצד השני ללא חשיפת כתובת ה-IP שלנו? והתשובה פשוטה, היא מתווך באמצע. אנחנו נעביר את הבקשה למתווך, נגיד לו שיעביר את הבקשה הלאה לווב סרבר, וכאשר הווב סרבר יחזיר למתווך את התשובה, המתווך יעביר אותה הלאה אלינו. כלומר, יצרנו מיסוך בינינו לבין מי שאנחנו מוסרים לו את ההודעה. בעולם האינטרנט, אותו מתווך
שמבצע את המיסוך נקרא פרוקסי. כלומר, כאשר אני לא מעוניין שהווב סרבר יהיה חשוף לכתובת ה-IP שלי, אני אעביר אליו את הבקשה דרך שרת שנקרא פרוקסי. שימוש נוסף שנוכל לראות בשרתי פרוקסי זה היכולת להתחבר לשירותים שמגבילים את עצמם רק ללקוחות מקומיים. לדוגמה, אתרים כמו אמזון או בוקינג.קום עלולים להציע עסקאות שונות בהתאם למדינה שממנה הגעת. מעבר לכך, גם לסגור עסקה של השכרת חדר במלון, ללקוח מקומי יכולים להיות תעריפים שונים מתיירים שמגיעים ממדינות אחרות. כיצד אותם אתרים יודעים מאיזה מדינה אנחנו גולשים אליהם? התשובה פשוטה. באמצעות כתובת ה-IP ממנה הגיעה הבקשה לווב סרבר שמארח את האתרים השונים כגון אמזון או בוקינג.קום. לכן, אם אנחנו מעוניינים מישראל לראות אילו עסקאות האתר בוקינג.קום מציע ללקוחות שנמצאים בארצות הברית, מה שאנחנו סך הכל צריכים לעשות זה להעביר את אותן בקשות דרך שרת פרוקסי שנמצא בארצות הברית. הווב סרבר שמקבל את הבקשה מאותו שרת פרוקסי לא יודע מי הלקוח קצה שעומד מאחורי הפרוקסי, ולכן הוא משתמש בכתובת ה-IP של הפרוקסי עצמו כדי לדעת מאיזה מדינה הלקוח מגיע לאתר. כיצד נראית בקשה שעוברת דרך שרת פרוקסי? כיצד אנחנו מקנפגים תוכנות שונות כגון הדפדפן להעביר את כל הבקשות שלנו דרך שרת פרוקסי? וכן כיצד שרת הפרוקסי מתנהג? את כל זה נלמד בעמקה בהמשך סדרת השיעורים. אחד האתגרים שקיימים בשימוש בפרוקסי לשמירת האנונימיות שלנו זה שאנחנו בעצם נדרשים לסמוך על שרת הפרוקסי שהוא מבצע את עבודתו נאמנה ולא חושף לאף אחד את המידע אודות החיבור שהוא ביצע בין כתובת ה-IP שלנו לבין הווב סרבר אליו גלשנו. אם נחזור למשל בו אנחנו משתמשים בסוכן כלשהו כדי להעביר בצורה אנונימית מסר לאדם כלשהו, בעצם אותו סוכן מחזיק באותו מידע רגיש שאנחנו הם אלו ששלחו את המסר. לכן הסוכן במקרה הזה הוא החוליה החלשה בהבטחת האנונימיות שלנו. כי אם אותו אדם שהגיע אליו המסר חטף את הסוכן ומאיים עליו לחשוף את המקור ששלח את ההודעה, כלומר אותנו, אנחנו נמצאים בבעיה קשה שאותו סוכן עלול לחשוף אותנו. אמנם כאשר אנחנו מדברים על שרת פרוקסי, לא יכול לבוא שום גורם ולאיים על השרת הפיזי שימסור לו את המידע, כי מי מאיים על ברזלים. אבל מצד שני, אם אותו שרת פרוקסי תיעד ביומן אירועים, או באנגלית בלוג, את הפנייה שלנו אליו, זה מציב את האנונימיות שלנו בסיכון להיחשף במידה ומישהו ינבור בקבצי הלוג של שרת הפרוקסי וימצא שם את כתובת ה-IP שלנו. לכן, אם חשובה לנו האנונימיות, אנחנו חייבים לבחור לעבוד עם שרת פרוקסי שיש לו מדיניות שהוא אינו מתעד בלוג את הפניות שלנו אליו. ישנן המון חברות שמציעות שימוש בשרתי פרוקסי שלהן בחינם או בתשלום, והן מבטיחות לא לתעד בלוג את הבקשות שלנו. כל זה נשמע טוב ויפה, אבל מי יכול להבטיח לנו שאכן
מה שהן מצהירות שהן לא מתעדות לוגים, זה נכון. יכול מאוד להיות שהשב"כ או ה-NSA שתלו המון שרתי פרוקסי והצהירו שהם לא מתעדים לוג, רק כדי לתפוס עבריינים שאולי בטעות ייפלו לפח והשתמשו באותם שרתי פרוקסי. כלומר, אי אפשר באמת לסמוך על שרתי הפרוקסי. זה לא אומר שלא צריך להשתמש בהם, אבל כמו שאמרתי, אנחנו מעוניינים לייצר הרבה שכבות הגנה, שגם אם נכשלנו בשכבת הגנה מסוימת, שכבת ההגנה הבאה תציל אותנו מאותה נפילה. אפשרות נוספת, כדי לא ליפול בשרת פרוקסי שמתעד לוג, זה להקים שרת פרוקסי כזה בעצמך, בצורה אנונימית. באופן כזה, יש לך שליטה מלאה בהגדרות שרת הפרוקסי, באופן שתוכל למנוע ממנו לשמור לוגים, ותוכל לקנפג אותו באופן אופטימלי לשמירת הפרטיות. כדי להקים שרת פרוקסי בצורה אנונימית, ניתן להשתמש בשירותי אירוח שונים ברחבי האינטרנט שמאפשרים רישום אנונימי ואפשרות לשלם באמצעות תשלומי קריפטו, עליהם עוד נרחיב בהמשך השיעורים. אפשרות נוספת לצמצם את הסיכון ששרת פרוקסי אחד יכול לחשוף אותנו, ולהגדיל את כמות שרתי הפרוקסי שאנחנו עוברים דרכם. ובשפה מקצועית זה נקרא פרוקסי צ'יין, כלומר שרשרת של שרתי פרוקסי שכל אחד מעביר את הבקשה הלאה לשרת הפרוקסי שאחריו. ובאופן כזה, כאשר מישהו ירצה לנסות לחשוף אותך על ידי איתור כתובת ה-IP המקורית שלך, הוא יידרש להצליח לדלות מידע מכל שרתי הפרוקסי שבדרך. ומספיק שרק שרת פרוקסי אחד לא תיעד את הבקשות בלוג כפי שהוא הבטיח, נוצרה לחוקר קטיעה בשרשרת השרתים שלא תאפשר לו להמשיך ולהגיע לכתובת ה-IP המקורית שלך. יחד עם זאת, האמת שהדברים לא לגמרי מדויקים. וכאשר אנחנו מעבירים את הבקשה דרך שרתי פרוקסי שונים ללא ביצוע הצפנה, או בשפה מקצועית אנחנו לא משתמשים בסקיורד טאנלינג, ישנה אפשרות של זליגת מידע אודות מסלול הפרוקסים השונים שבדרך. בואו נמקבל את זה לעולם שלנו כדי שנוכל להבין טוב יותר את הדברים. נניח שאני רוצה להעביר הודעה לדוד, אבל אני לא רוצה שדוד ידע שזה אני. אז בהתחלה אמרנו שאני יכול להעביר את הבקשה דרך מתווך, נקרא לו אורן, ונבקש מאורן שידבר עם דוד. במקרה הזה אורן גם יודע שאני הוא זה ששלחתי את הבקשה המקורית, והוא גם יודע מי היעד, שהוא דוד, כי אליו הוא צריך להעביר את המסר. לכן, כל ההצלחה שלי לשמור על אנונימיות תלויה לחלוטין באורן. כי אורן יכול מחר להתהפך עליי ולהלשין לדוד שאני המקור ששלח את ההודעה. לכן, כדי לצמצם את הסיכון, אנחנו נרצה להכניס עוד שני מתווכים. המתווך הראשון הוא אורן, כמו שאמרנו. המתווך השני הוא בני, והמתווך השלישי הוא גדי. א' אורן, ב' בני, ג' גדי, ד' דוד, שהוא היעד הסופי. כן, סידרתי את זה לפי האלף ב', שיהיה לנו קל לזכור את הסדר של השמות. עכשיו, אם אני רוצה למסור למתווך הראשון אורן את ההודעה, כיצד אורן ידע שהוא צריך למסור את זה למתווך השני בני? אני חייב לומר לו על כך. כלומר, אני אגיד לאורן, יש לי מסר לבני.
תעביר לו את ההודעה. ואורן אכן מעביר לבני את ההודעה. עכשיו, כיצד בני, שהוא המתווך השני, שקיבל את ההודעה מאורן, והוא גם לא יודע שאני זה ששלחתי את ההודעה, כיצד בני ידע שעליו להעביר את הבקשה למתווך השלישי גדי? לשם כך, אורן המתווך הראשון צריך לספר לו על כך. וכיצד אורן ידע זאת? הוא צריך לקבל ממני את המידע על כך. כלומר, אני צריך להגיד לאורן שיעביר מסר לבני שהוא צריך להעביר את המסר לגדי. באופן דומה, כדי שהמסר יגיע לדוד, שהוא בסוף השרשרת, אני צריך לומר לאורן שיעביר את המסר לבני, שיעביר את המסר לגדי, שיעביר את המסר לדוד. ואז גדי יצליח להעביר לדוד את ההודעה. לכן, אורן המתווך הראשון חשוף לכל שרשרת המתווכים שנמצאת אחריו עד דוד שהוא היעד הסופי. באופן דומה, אמנם בני המתווך השני לא מכיר אותי כי אורן לא סיפר לו, אבל הוא יודע לא רק שהוא צריך למסור את ההודעה למתווך השלישי גדי, אלא גם שגדי צריך להעביר את ההודעה לדוד. כלומר, כל מתווך בשרשרת המתווכים חייב להכיר את כל שאר המתווכים ממנו והלאה. כאשר ההודעה תגיע לדוד, שהוא היעד הסופי, דוד ידע רק שגדי מסר לו את ההודעה, ואין לו שום דרך לדעת על בני המתווך השני, ועל אורן המתווך הראשון, וכמובן שהוא לא יוכל לדעת עליי שחיברתי בעצמי את המסר. כאשר דוד יאיים על גדי לגלות לו מי מסר לו את ההודעה, גדי במקסימום יוכל לגלות לו שהגיע מבני. ובני, כשיאיימו עליו, במקסימום יוכל לגלות שהוא קיבל את ההודעה מאורן. ואורן, כשיאיימו עליו, יוכל לגלות שזה אני. כלומר, דוד, שהוא המטרה, חייב לעבור דרך כל השרשרת עד שהוא יגיע אליי. אבל במידה ואורן המתווך הראשון, שגם יודע שדוד הוא היעד הסופי למסירת ההודעה, החליט ללא ידיעתי לגלות לדוד שאני הוא זה שמסר את המסר המקורי, שוב אני בבעיה. ולכן האמון במתווכים הוא בעייתי אפילו כאשר אנחנו עובדים עם כמה מתווכים. מעבר לכך, אם אורן המתווך הראשון הוא מרגל של השב"כ, ובחוזר מזל בחרתי בו כמתווך הראשון, זה לא משנה כמה מתווכים יהיו אחריו. יש למתווך הראשון תמונה מלאה של כל שרשרת המתווכים שאחריו עד היעד הסופי. באופן דומה, כאשר אנחנו משתמשים בשרתי פרוקסי בצורה לא מוצפנת, יש סיכון לאנונימיות שלנו אפילו אם נשתמש ברצף שרתי פרוקסי, כפי שהסברתי, כיוון ששרת הפרוקסי הראשון יכול לדעת מהי כל שרשרת שרתי הפרוקסיז שאחריו עד היעד הסופי. כדי להתגבר על הבעיה הזו של שרת פרוקסי חשוף לכל השרתים שאחריו במסלול, נדרש ליישם פתרון שמצפין את המידע שכבות באופן שכל שרת פרוקסי רק יוכל לדעת מי פנה אליו ומה היעד הבא במסלול שהוא צריך לפנות אליו. כאשר תחפשו שרתי פרוקסי באינטרנט תראו שמדובר בדרך כלל בשרתים שפשוט מעבירים את המידע כפי שהוא ואינם תומכים ביצירת שכבות הצפנה. לכן הפתרון הכי טוב לעבוד עם שרתי פרוקסי בצורה מוצפנת זה פשוט להקים בעצמנו שרתי פרוקסי באופן אנונימי, וישנם כמה וכמה ספקי שירות שנותנים לכם לעשות זאת ולשלם על השירות באמצעות קריפטו כדי לא לחשוף את זהותכם. האמת שגם תשלום בקריפטו יכול לחשוף אתכם אם יש קשר כלשהו בין מזהה הארנק הדיגיטל שלכם לפעולות אחרות שמזהות אתכם. אבל על כך נרחיב בהמשך
בשיעורים הבאים של הסדרה. לכן, השימוש הנפוץ יותר בשרתי הפרוקסי זה לא דווקא לייצר אנונימיות, אלא יותר כדי להתחמק ממנגנוני אבטחה שמפעילים rate limit, כגון שאם האקר סורק את האתר שהוא תוקף והשרת מזהה שיש בקשות בכמות חריגה מאותה כתובת IP, הוא עלול להגביל את קצב הבקשות או אפילו לחסום אותן לגמרי. לכן, פיזור הבקשות בין הרבה שרתי פרוקסי יכול למנוע יצירת התראה במערכת ההגנה של אותו שרת. שימוש נוסף נפוץ בשרתי פרוקסי הוא, כמו שכבר הזכרתי, כדי לעקוף מגבלות שתלויות במיקום פיזי. כגון, שאם מדינה מסוימת חוסמת גישה לאתר מסוים, או שהאתר עצמו חוסם גישה מאותה מדינה, לדוגמה מישראל, ניתן יהיה להתחבר אליו דרך שרת פרוקסי אחד או יותר ממדינה אחרת, ובכך לדלג על אותה חסימה. אף שישנם פתרונות טובים יותר מאשר שרת פרוקסי לא מוצפן ליצירת אנונימיות, כפי שמיד נראה, הוספת שרת פרוקסי פרטי משלנו עם מנגנון הצפנה בנוסף לפתרונות האחרים שנראה, יכול לייצר שכבת הגנה נוספת שיכולה להועיל לנו. דבר נוסף שיש לקחת בחשבון, שככל שנשרשר יותר ויותר שרתי פרוקסי בתהליך, זמן התגובה שנקבל לבקשות שנשלח ילך ויגדל. ולכן צריך למצוא את האיזון הנכון בין נוחות לפרטיות. יש שרתי פרוקסי מהירים יותר, יש שרתי פרוקסי איטיים יותר. יש משמעות גם למרחק הפיזי בין שרתי הפרוקסי, גם לתשתית האינטרנט עליה הם רוכבים, ולכן צריך לתכנן בצורה יעילה ככל שניתן באילו שרתי פרוקסי להשתמש. כיצד בדיוק עובד התהליך של הפרוקסי צ'יין? אילו שרתי פרוקסי כדאי לבחור, וכיצד לקנפג את המחשב שלנו לעבוד עם שרתי הפרוקסי, על כך עוד נרחיב בשיעורים הבאים. אז הבנו עד לפה כיצד שרתי פרוקסי שלא מתעדים לוגים יכולים לעזור לנו בשמירת האנונימיות, אבל חוץ משימוש בשרת פרוקסי ישנו פתרון נוסף לייצר שכבת הגנה לאנונימיות שלנו, והוא נקרא VPN, שזה ראשי תיבות של Virtual Private Network. עליו דיברנו קצת, אם אתם זוכרים, כשלמדנו מהו DNS וכיצד הוא עובד. ומי שמעוניין להיזכר יכול להיכנס לקישור שצירפתי בתיאור הסרטון, אבל בכל זאת, אני אסביר מחדש את הרעיון גם כדי לרענן את הזיכרון למי שכבר שכח, וגם למי שלא צפה בהדרכה על ה-DNS. נתחיל בלהסביר מהו VPN. VPN זהו כלי שמייצר תקשורת מאובטחת ומוצפנת בין המחשב שלנו אל רשת האינטרנט. תחשבו שה-VPN מתנהג בדיוק כמו שרת הפרוקסי, בו אנחנו נהנים מיתרונות שונים, כמו הסתרת כתובת ה-IP וגישה למשאבי רשת דרך מדינות שונות, אלא שה-VPN מוסיף שכבה נוספת על גבי הפרוקסי, וזה יצירת תקשורת מאובטחת בין המחשב שלנו לבין שרת ה-VPN. כלומר, כאשר אנחנו שולחים הודעה מהמחשב שלנו ליעד כלשהו דרך שרת ה-VPN, הניתוב של הבקשה בנוי משני מסלולים. א', הבקשה עוברת מהמחשב שלנו לשרת ה-VPN, ב', הבקשה עוברת משרת ה-VPN ליעדה הסופי, בדיוק כמו שראינו גם עם הפרוקסי. כשאנחנו מדברים שה-VPN מייצר שכבת הגנה נוספת לעומת שרת הפרוקסי, אנחנו מתכוונים לומר שהמסלול הראשון בו הבקשה עוברת מהמחשב שלנו
לשרת ה-VPN הוא מסלול מוצפן. כלומר שיש Secured Tunnel בין המחשב שלנו לבין שרת ה-VPN. כדי שהמחשב שלנו ידע לעבוד מול שרת ה-VPN, אנחנו נדרשים להתקין תוכנה שנקראת VPN Client, וישנם הרבה מוצרי VPN Clients שונים שניתן להוריד בחינם, כגון OpenVPN, WireGuard, FortiClient וכן הלאה. אותו מוצר VPN Client שאנחנו מתקינים מייצר תקשורת מאובטחת מול ה-VPN Server באמצעות פרוטוקול שנקרא TLS, עליו כבר הרחבנו בשיעורים קודמים. ה-VPN Client יודע ללכוד את כל בקשות התקשורת שלנו, להצפין אותם, להעביר אותם מוצפנים ל-VPN Server, וה-VPN Server מפענח את ההצפנה ומעביר את הבקשות ליעדם הסופי. כיוון שה-VPN Server ביצע פענוח על הבקשה המוצפנת כדי לחשוף את הבקשה המקורית ולהעבירה ליעדה, המסלול השני, כלומר המסלול בין ה-VPN Server ליעד הסופי, יהיה או מוצפן או לא מוצפן, והכל בהתאם לבקשה המקורית שהמחשב שלנו שלח. אם למשל המחשב שלנו שלח בקשת HTTP לווב סרבר של אתר אינטרנט כלשהו, שכמו שכבר למדנו בעבר שזו בקשה שהיא אינה מוצפנת, תוכנת ה-VPN Client שמותקנת על המחשב שלנו אמנם תצפין את ההודעה ותעביר אותה בצורה מאובטחת ל-VPN Server, אבל לאחר מכן, כאשר ה-VPN Server מפענח אותה, הוא שוב ישלח את אותה בקשת HTTP לווב סרבר בצורה לא מוצפנת. לעומת זאת, אם המחשב שלנו שלח בקשת HTTPS לווב סרבר, שכמו שלמדנו פרוטוקול HTTPS בעצמו מבצע הצפנה להודעה עוד לפני שבכלל השתמשנו ב-VPN, אז ה-VPN Client גם הפעם ייצור הצפנה נוספת על ההצפנה המקורית של בקשת ה-HTTPS, ולכן כאשר ה-VPN Server יפענח את ההצפנה, עדיין תישאר בידו בקשת HTTPS שהיא מוצפנת בפני עצמה, ואותה הוא יעביר ליעדה הסופי. כלומר, אנחנו למדים שהערך המוסף של שרת ה-VPN לעומת שרת הפרוקסי הוא היכולת שלו להצפין את המידע רק בחלק הראשון של המסלול, כלומר בין המחשב שלנו לבין שרת ה-VPN. ומה שלאחר שרת ה-VPN זה כבר תלוי כיצד בנויה ההודעה המקורית שנשלחה לפני שה-VPN Client הצפין אותה. אם כן, נשאלת השאלה, מדוע חשוב לנו שהמידע בין המחשב שלנו לבין שרת ה-VPN יהיה מוצפן, אם גם ככה אותה הצפנה מתבטלת כאשר הבקשה עוברת משרת ה-VPN ליעדה הסופי? ישנם שני יתרונות מרכזיים של השימוש ב-VPN לעומת השימוש בפרוקסי. אחד, ישנו יתרון בכך שקיימת הצפנה למידע שמועבר בין המחשב שלנו ל-VPN Server, אף אם אין שכבת הצפנה נוספת משרת ה-VPN עד ליעד הסופי של הבקשה. מדוע יש בכך יתרון? כאשר המחשב שלנו מחובר ברשתות Wi-Fi ציבוריות, כגון בתי קפה, שדות תעופה, מישהו זדוני יכול להאזין לאותן בקשות, ובשפה המקצועית זה נקרא סניפינג, וגם את זה נלמד כיצד לבצע במסגרת קורס הסייבר. ולכן, כאשר נשתמש ב-VPN, כל הבקשות שיעברו מהמחשב שלנו על גבי רשת הווי-פיי הלא מהימנה, הן יועברו בצורה מוצפנת בזכות ה-VPN Client שמותקן על המחשב שלנו, וכל גורם זדוני שינסה להאזין לאותן בקשות יראה רק מידע מוצפן, בניגוד לשימוש בפרוקסי, שם הבקשה המקורית לא עוברת תהליך הצפנה נוסף כאשר היא עוברת לשרת הפרוקסי. 2.
יתרון מרכזי נוסף בשימוש ב-VPN זה מניעת זליגת בקשות שלא דרך ה-VPN. אחת המטרות המרכזיות של האקר בשימוש בפרוקסי או VPN זה להסתיר את כתובת ה-IP שלו. במידה ואחת הבקשות שהוא שלח ליעד התקיפה לא עברה דרך אותו שרת פרוקסי או אותו שרת VPN, נחשפה בטעות כתובת ה-IP האמיתית שלו. לכן ישנה חשיבות מרובה לוודא סגירות הרמטית של מערכת הפרוקסי או ה-VPN כדי למנוע זליגות שכאלה. אחד מהחסרונות של השימוש בפרוקסי שלא ניתן לסגור זליגות בצורה הרמטית, וכדי שהבקשות יעברו דרך הפרוקסי, התוכנה בה משתמשים, כגון הדפדפן, צריכה להיות מקונפגת לעבור דרכו. ההגדרה של השימוש בפרוקסי היא ברמת שכבת האפליקציה שרצה במחשב. לעומת זאת, VPN עובד בשכבה נמוכה יותר, בשכבת ה-Network Layer של מערכת ההפעלה. לכן, לא צריך לקנפג כל אפליקציה לעבור דרך ה-VPN, כי זה מתבצע באופן שקוף. האמת שגם בפרוקסי ניתן לבצע קונפיגורציות בשכבות נמוכות יותר מהאפליקציה, אבל זה מורכב יותר ויש הרבה יותר מקום לטעויות בקונפיגורציה. ישנם יתרונות נוספים לשימוש ב-VPN לעומת פרוקסי, כגון היציבות שלו, האמינות שלו, וגם הרבה יותר קל לסמוך עליו שהוא לא שומר לוגים מהסיבה המאוד פשוטה, שהרבה בעלי חברות רציניים עובדים עם ספקי VPN מרכזיים שמתחייבים לשמור על פרטיות מוחלטת לאותם לקוחות, ולכן הם משתמשים בתשתיות שלא שומרות שום מידע. בשפה המקצועית זה נקרא Zero Knowledge Infrastructure, בהם יש שימוש בשרתים ללא דיסק פיזי, אלא שרת שעובד עם זיכרון RAM בלבד, כלומר זיכרון שנמחק אוטומטית בכיבוי החשמל, וכן אותן חברות משתמשות בחברות צד שלישי שמבצעות בדיקות על השרתים שלהן ונותנים להם אסמכתה על כך שהשרתים שלהם מיישמים Zero Knowledge Infrastructure. אמנם ל-VPN יש יתרונות על הפרוקסי, אבל יש לו גם חסרונות לעומת הפרוקסי, כגון ששכבת ההצפנה הנוספת גורמת לו להיות איטי יותר לעומת פרוקסי, וכן העלות שלו בדרך כלל יקרה יותר, אבל עדיין מדובר בעלות זניחה של כמה דולרים בודדים בחודש. כיצד בדיוק עובד ה-VPN? אילו שרתי VPN מומלצים? וכיצד להתקין VPN קליינט ולהשתמש בו? על כך עוד נרחיב בשיעורים הבאים. נקודה אחרונה שהייתי רוצה שנדבר עליה בהקשר של VPN זה VPN Chain. כלומר, כמו שהסברתי שפרוקסי Chain זו שרשרת של שרתי פרוקסי דרכם אנחנו מעבירים את הבקשה. באופן דומה, VPN Chain זו שרשרת של שרתי VPN שדרכם אנחנו מעבירים את הבקשה. הסיבות לכך שנרצה להעביר את הבקשה שלנו דרך כמה שרתי VPN זה שוב החשש ששרת ה-VPN יוכל לחשוף את כתובת ה-IP שלנו למרות שהוא מצהיר שהוא לא שומר לוגים. ולמרות שיש חברת צד שלישית שנתנה הסמכה שאכן תשתית ה-VPN היא Zero Knowledge Infrastructure, עדיין לא הייתי סומך ב-100% להתבסס רק על VPN בודד. עד שאני בעיניים שלי לא נכנסתי לשרת של ה-VPN סרבר ובדקתי כיצד הוא מתנהל, ואין לי מישהו שאני סומך עליו שנמצא 24/7 לוודא ששום קונפיגורציה לא משתנה במערכת, אני לא יכול להיות רגוע שהאנונימיות שלי מובטחת. כאשר אנחנו מייצרים שרשרת של 3 שרתי VPN אמינים שיש להם מדיניות שהם לא מתעדים לוגים, הסיכון לחשיפת הזהות הופך להיות הרבה יותר קטן. מעבר לכך, חשוב מאוד לבחור ב-VPN Chain ספקי VPN שפועלים דווקא במדינות שונות עם תחומי שיפוט שונים.
לכל מדינה יש רמת סיכון שונה בחשיפת הזהות שלך מול שרתי ה-VPN, וזה נובע בעיקר מעוצמת החשיבות שאותה מדינה נותנת לפרטיות שלך. כדי לבדוק האם מדינה מסוימת היא מועמדת טובה לשימוש ב-VPN, אנחנו נדרשים לבדוק כמה מאפיינים של אותה מדינה, כגון חוקים מסוימים שקשורים להחזקת מידע, בירוקרטיות למיניהן, ועוד כמה מאפיינים נוספים עליהם נרחיב בשיעורים הבאים. כמו כן, גם נראה מי הן אותן המדינות המומלצות ביותר לשימוש ב-VPN. אחרי שהצגנו שני סוגי פתרונות להסתיר את כתובת ה-IP שלנו, או על ידי שימוש בפרוקסי, או על ידי שימוש ב-VPN, כעת אציג פתרון שלישי שנקרא רשת תור, שזה ראשי תיבות של The Onion Router, כלומר נתב הבצל, שזוהי רשת שהיא open source, כלומר זמינה בחינם לכל מי שרק חפץ, ומטרת רשת התור זה בדיוק לייצר גלישה באינטרנט בצורה אנונימית. אם אתם חדשים פה, אני רוצה שנבצע היכרות. אתם נמצאים ביחד איתי בקורס סייבר. אני אבי סביליה ואני שמח שמצאתם את הערוץ הזה. בקורס הזה אני אקח אתכם איתי יד ביד משלב 0 עד שתהפכו למומחים. בדרך נצלול יחד לעולמות הסייבר, נעבור ביחד הרפתקאות מרתקות ונתרגש יחדיו בביצוע תקיפות סייבר, מאתגרי סייבר ברמה נמוכה עד אתגרים ברמות קושי משוגעות. יש לי המון חומר מעניין ומרתק ללמד אתכם, אז אם אתם בעניין, תירשמו ברגע זה לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי שלא תחמיצו את הסרטון הבא. זה לגמרי בחינם, אתם יכולים לבטל את הרישום בכל זמן שתרצו, וזה גם עוזר לי לדעת שאני מייצר הדרכות שעוזרות לכם. כמו כן, אתם מוזמנים להצטרף אליי כחברי מועדון וליהנות מהטבות ייחודיות, כולל גישה מוקדמת לתכנים חדשים, תכנים מתקדמים בלעדיים והזדמנות להיות שותפים מלאים במשימה שלנו. פרטים נוספים תמצאו בכפתור ההצטרפות. נמשיך לענייננו. כאשר אנחנו מחברים את המחשב שלנו לרשת התור, כל בקשת אינטרנט שאנחנו פונים אליה דרך רשת התור עוברת דרך כמה שרתים שונים שיש להם כתובות IP שונות. ורק אז הבקשה מגיעה ליעדה. כל שרת במסלול נקרא בשפה מקצועית נוד. כלומר, כמו שראינו שניתן להגדיר פרוקסי צ'יין או VPN צ'יין, באופן דומה רשת תור עושה זאת באופן שקוף עבורנו, בלי שאנחנו נצטרך להגדיר מהם שלושת השרתים או הנודס דרכם הבקשה תעבור. מכיוון שרשת תור היא אופן סורס, כל אחד יכול להחליט שהוא משתתף באותה רשת והוא הופך להיות בעצמו שרת נוד. לכן תוכלו למצוא ברשת תור המון סרברים שהרבה פעמים אלו סתם אנשים פרטיים. בגלל שכל אחד יכול להיות שרת, תוכלו למצוא שרתים שהם או אנשים פרטיים, או ארגונים, או אקטיביסטים, אוניברסיטאות, ממשלות, בעצם כל אחד. נכון להיום יש אלפי שרתים פעילים עם מיליוני משתמשים ברשת התור, וניתן באתר שלהם metrics.torproject.org לראות גרפים וניתוחים שונים על הסרברים והמשתמשים שפעילים ברשת התור. כלומר, אנחנו מבינים שבניגוד לשימוש ב-VPN chain או בפרוקסי צ'יין, שדורשים מאיתנו להגדיר מי הם אותם שרתים שאנחנו מעבירים דרכם את הבקשה, ברשת תור הבקשה שלנו עוברת במסלול אקראי,
שאנחנו לא יודעים מראש דרך אילו שרתים הוא עובר. כמו כן, כל כ10 דקות רשת התור משנה באופן אקראי את מסלול הבקשות שהמחשב שלנו שולח. מעבר לכך, רשת תור גם מייצרת הצפנה לכל הבקשות בין השרתים השונים שהיא קופצת בה, כאשר כל שרת במסלול יש לו הצפנה נפרדת, מה שגורם לכך שהשרתים עצמם, כלומר הנודס שדרכם עוברת הבקשה, לא יודעים שום דבר על הבקשה עצמה, כי היא מוצפנת וגם הם לא יודעים מה המסלול שהבקשה עוברת בו, אלא כל מה שנוד יודע זה רק מהו השרת שפנה אליו ומהו השרת הבא שאליו הוא מעביר את הבקשה. ורק השרת האחרון, מה שנקרא ה-exit node, הוא זה שיודע את יעדה הסופי של הבקשה, והוא אחראי להעביר אותה ליעד הסופי. זו בדיוק הסיבה ששם הרשת נקרא תור, שזה ראשי תיבות של The Onion Router, כלומר נתב הבצל. כי בבצל יש שכבות על גבי שכבות, וכל שכבה בבצל נוגעת ומכירה את השכבה שמתחתיה ואת השכבה שמעליה, אבל היא לא מכירה את שאר השכבות שבבצל. אז אם נתבונן מהן השכבות השונות בהן עוברת הבקשה, אז בתור התחלה יש את המחשב שלנו שעליו מותקנת תוכנת התור קליינט, והוא מי שמייצר את הבקשה לגשת לאיזשהו שרת ברשת האינטרנט, כגון הווב סרבר של אתר כלשהו. לאחר מכן יש את הנוד הראשון שאליו אנחנו פונים, שנקרא ה-entry node, כלומר שרת הכניסה לרשת התור, שהוא הנוד היחיד שמכיר את כתובת ה-IP שלנו, אבל הוא לא יודע לאן הבקשה אמורה בסופו של דבר להגיע. לאחר מכן יש את ה-middle node, שהוא מקבל את הבקשה מה-entry node ומעביר אותה לשכבה הבאה שהיא ה-exit node. וגם הוא, ה-middle node, לא יודע מה היעד של הבקשה. אבל הוא גם לא יודע מה כתובת ה-IP של המחשב ששלח את הבקשה, שזה המחשב שלנו. אלא הוא רק יודע מיהו ה-entry node ומיהו ה-exit node, ולבסוף יש לנו את ה-exit node, שהוא רק מכיר את ה-middle node ואת היעד שאליו הבקשה אמורה להגיע. המבנה הזה של 3 השכבות גורם לכך שאין אף נוד שהוא בפני עצמו יכול להכיר גם את המחשב שלנו וגם את היעד אליו אנחנו רוצים לגשת. לכן, כאשר אדם שחושף שחיתויות רוצה להעביר מידע כלשהו לעיתונאי בצורה אנונימית, בלי שישמר קשר בין אותו מקור לעיתונאי, רשת תור נותנת מענה לכך. כמובן שגם באמצעות VPN chain עם כמה שרתי VPN ניתן להשיג אנונימיות בין המקור ליעד, באופן שאף מתווך בדרך לא יוכל לדעת את הקשר הזה. מכל מקום, יש ברשת התור כמה יתרונות שלא קיימים בשרתי ה-VPN. 1. כדי להקים VPN chain אתה צריך לבנות ולקנפג באופן ידני את הנתיב בו עוברת הבקשה, בעוד שברשת תור הנתיב נקבע באופן אוטומטי ואתה לא צריך לבזבז את הזמן שלך בקנפוג השרתים. יתרון שני, כאשר משתמשים ברשת התור, המסלול של הנודס מתעדכן באופן דינמי כל כ10 דקות, או לפני כן במידה ואתה מעוניין לשנות את המסלול באופן ידני. באופן כזה, ה-exit node ממנו הבקשה יוצאת לשירותים שונים ברחבי האינטרנט, כל פעם משתנה. מה שמקשה על יצירת קשרים
בין פעולות שונות שאנחנו מבצעים. לדוגמה, אם היינו משתמשים ב-VPN Chain, ה-IP שממנו היינו ניגשים לשירותים השונים ברחבי האינטרנט הוא תמיד עם אותה כתובת IP של שרת ה-VPN האחרון בשרשרת השרתים. באופן כזה, אם האקר זדוני מצד אחד פרץ לאתר כלשהו ושעה לאחר מכן ניגש בטעות לחשבון הג'ימייל הפרטי שלו, כיוון שהאתר אליו הוא פרץ מתעד את כתובת ה-IP של ה-VPN האחרון ממנו הוא יצא, באותה נשימה גם שרת הג'ימייל תיעד שדוד נכנס לחשבון הפרטי שלו, ובאמצעות ההצלבה בין כתובות ה-IP, גופי ביטחון יכולים לחבר את הפריצה שבוצעה לאתר אל אותו משתמש שגם מתחבר לחשבון המייל האישי שלו. לעומת זאת, בתור, כיוון שמסלול של ניתוב הבקשה משתנה, כל שירות שאנחנו פונים אליו מתעד כתובת IP שונה. כתובת IP של Exit Node שונה, ולפיכך אין תיעוד לשום קשר בין פעולות שאדם ביצע בשעה אחת לעומת הפעולות שהוא ביצע בשעה השנייה. ישנם עוד כמה וכמה יתרונות עליהם נרחיב בשיעורים הבאים בסדרה, כשנלמד בעמקה על כיצד רשת תור עובדת. אבל כבר עכשיו חשוב לציין שגם רשת תור לא מוגנת ב100%, וגם על זה נרחיב בהמשך. אבל כדי לא להשאיר אתכם בידיים ריקות, אתן לכם כמה נקודות למחשבה. א', מה יקרה אם חלק מהנודס השונים ברשת התור אלו למעשה סוכנים ממשלתיים שמתעדים בלוג את כל מי שעובר דרכם? ב', אמנם כל נוד חשוף למי שלפניו ולמי שאחריו בשרשרת הנודס, כאשר גוף ממשלתי מאזין על גבי תשתית הרשת, אולי יש לו יכולת לייצר קשר בין בקשות שנכנסו לרשת התור ובקשות שיצאו מרשת התור על בסיס התזמון של הבקשות, הגודל שלהן ודפוס השימוש שלהן. וכאשר הוא מצליח לייצר את הקורלציה הזו, כיוון שבבקשה שנכנסה לרשת התור יש את כתובת ה-IP שלנו, וביציאה מרשת התור יש את היעד אליו הבקשה אמורה להגיע, נמצא שאולי ניתן לייצר קורלציה בינינו לבין היעד אליו רצינו להגיע. אמנם לאדם הפשוט שרק רוצה להשתמש ברשת התור כדי להיות אנונימי ואין לו שום כוונות זדוניות, כנראה שגוף ממשלתי לא ישקיע הרבה כסף ומשאבים כדי לחשוף את אותו אדם, אבל כאשר מדובר באנשים בעלי פרופיל סיכון גבוה, ישנה אפשרות שהמדינה תהיה מוכנה להשקיע הרבה מאוד כסף וכוח אדם מקצועי כדי לחשוף את מבצע הפעולה או את המקור של עיתונאי מסוים שחושף שחיתויות. לכן, במקרים כאלה, אותם אנשים בעלי פרופיל סיכון גבוה יצטרכו לא להסתפק רק בשימוש ברשת התור, אלא לבנות תשתית רובסטית הרבה יותר כדי לשמור על האנונימיות שלהם, המשלבת כמה אסטרטגיות שונות, כגון להתחיל בלהתחבר לשרת VPN שנמצא במדינה כמו שוודיה, לאחר מכן לפנות לרשת התור, ממנה להמשיך באמצעות חיבור SSH מוצפן ל-Virtual Private Server אנונימי שהוקם בפנמה, וממנו ל-Virtual Private Server שהוא הקים באיסלנד. כאשר לכל אחת מהמדינות שהזכרתי קיים יתרון מסוים מבחינה חוקית בהקשר של אנונימיות וחשיפת מידע, על כך עוד נרחיב בשיעורים הבאים. זהו חברים, בואו נסכם את מה שלמדנו ונראה היכן אנחנו ממוקמים
במסלול הלימוד שלנו. אז התחלנו את השיעור בהסבר מהם המקרים בהם אנחנו נרצה להסתיר את כתובת ה-IP כחלק ממערך רחב יותר של פעולות שאנחנו צריכים לבצע כדי לשמור על האנונימיות שלנו ברשת. הצגנו 3 טכניקות שונות כדי להסתיר את כתובת ה-IP שלנו, כאשר בכל הטכניקות הרעיון הוא לשים מתווכים בינינו לבין היעד אליו אנחנו רוצים להגיע בצורה אנונימית. 3 הטכניקות שראינו היו שימוש בשרתי פרוקסי, שימוש בשרתי VPN ולבסוף שימוש ברשת תור. הסברנו שהחשש שלנו הוא מתיעוד של לוגים, הוא מצריך מאיתנו לא להסתמך על שרת פרוקסי או VPN אחד, אלא לייצר שרשרת של שרתים שכמכלול מקטינים משמעותית את הסיכוי לפגוע באנונימיות שלנו. הצגנו את רשת תור שכבר מובנה בתוכה גם מנגנונים של ריבוי נודס וגם מנגנוני הצפנה בין הנודס השונים, ובניגוד לשרתי VPN ופרוקסי שהבקשות עוברות בצורה מרוכזת לשרתים ידועים מראש, בתור הגישה היא לפזר את הבקשות בצורה מבוזרת בין אלפי שרתים שמשמשים את רשת התור, וכן לייצר שינוי בנתיב בו עוברות הבקשות כל כ10 דקות. אז בואו ונזכר במסלול הלימוד שלנו והיכן אנחנו עומדים עכשיו. אנחנו כעת נמצאים בשלב הראשון במסלול בו אנו למדים כיצד להסתיר את כתובת ה-IP שלנו. כמו שכבר הסברתי, הסתרת כתובת ה-IP לבדה, גם אם היא בוצעה בצורה הטובה ביותר, עדיין ישנן נקודות תורפה נוספות שעלינו להתמודד איתן, ואלו שאר אבני הדרך שאתם רואים במסלול הלימוד. אם היום הסברנו ברמה התיאורטית מהן הדרכים הנפוצות ביותר להסתרת כתובת ה-IP שלנו, בשיעורים הקרובים אנחנו נבצע העמקה לכל אחת מהטכניקות, גם ברמה התיאורטית אבל גם ברמה המעשית. נלמד כיצד לעבוד עם שרתי פרוקסי, נלמד כיצד להקים פרוקסי צ'יין, ונלמד כיצד לעבוד עם שרת VPN, נלמד כיצד להשתמש ברשת התור, ולבסוף נלמד לשלב טכניקות שונות כדי לייצר אנונימיות מקסימלית גם לאנשים בעלי פרופיל סיכון גבוה. לאחר שנסיים את הדברים האלו, נוכל להתקדם לשלב השני במסלול הלימוד שלנו, בו נעסוק בהתחברות לרשתות וי-פיי ציבוריות, וכדי שלא תחמיצו את הסרטונים הבאים, תירשמו ברגע זה לערוץ ותלחצו על הפעמון, ואל תשכחו לעשות לייק ולכתוב תגובה אם טרם הספקתם. כמו כן, אתם מוזמנים להצטרף אליי כחברי מועדון וליהנות מהטבות ייחודיות, כולל גישה מוקדמת לתכנים חדשים, תכנים מתקדמים בלעדיים והזדמנות להיות שותפים מלאים במשימה שלנו. פרטים נוספים תמצאו בכפתור ההצטרפות. תודה רבה חברים, ונתראה בסרטון הבא.